קיצור, היום יש חבטת ירק, עוף בגריל ואת הספיישל של היום ברווז. כן, מה מזמינים? בפעם הראשונה אנחנו נותנים לאנשים את ההזדמנות לחוות את המציאות דרך עיניים של בעלי החיים. Holy shit, I'm actually in a cage. What the hell? Oh my god. כאילו ממש מהנקודת מבט שלהם, בן אדם שיושב במסעדה לא חושב על הדברים האלה. Kind of feel like you were next to all of them being killed. אין מישהו שיכול לראות כזה דבר ולהישאר אדיש, אלא אם כן מי שרואה את החיים שלו במשקפיים מאוד ציניות.